בום! מה קורה חברים? איזה יופי, איזה כיף, ולוג חדש היום. שימו לב, נשרפתי בשמש, חזרתי הרגע מהים מתל אביב, שימו לב גם ללוקיישן החדש שאתם ממוקמים בו, בצד הזה של החדר שלי. ניתן לראות שאתם בתוך דרך המראה, אפשר לראות שאתם בתוך הארון כרגע, אז בואו. נוציא אתכם מהארון. קיצר, היום ולוג מטורף, אני הולך לעשות את האימון פלא גוף עליון שלי עם רפאל, חברים, מי שזוכר את רפאל, הבן אדם שהציל אותי ובזכותו התאמנתי לתחרות בחדר כושר המסתורי והסודי שלו אני לא אגלה לכם איפה זה, שלא תבואו, רק אתם מלחשים אתם וזה בדיוק הזמן לעשות את האימון פלא גוף עליון שלי, היום אצלו ביום שהחדרי כושר סגורים האימון פלא גוף עליון שלי הולך להיות עם רפאל, איזה כיף הולך להיות והוא אתגר אותי לאיזשהו אתגר קטן שנראה לי שאני אזרום איתו על זה, נראה לי אוקיי, אני אספר לכם, רפאל הוא מלך הבנצ' פרס, אוקיי? רפאל דואג לבנצ' פרס שלו ולציצים שלו שיהיו חזקים וגדולים לכן, אמרתי לו, לא, הציצי שלי יותר גדול הוא אמר לו, הציצי שלי יותר גדול, אני אמרתי שלי יותר גדול, הוא אמר שלי יותר גדול רבנו על זה רצח, אמרתי, אתה יודע מה? בוא נראה מי מצליח לעשות יותר חזרות עם מוט רק בבנצ' פרס מבחינתי, 2,000-3,000 חזרות כמה שיש בטנק אחרי אימון פלא גוף עליון נראה מה יהיה, נראה מה יזרום אחרי ארוחת צהריים כמובן, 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 כמובן ארוחת בוקר אפילו דילגתי עליה, אתם קולטים? דילגתי על ארוחת בוקר! הייתי בים ים זה שווה הכל, לא? תראו איך השתזפתי, נשרפתי כמו עגבניונת אייל, בא לאימון ומשתתף בוולוג יחח, מה קורה? היום אתה בוולוג חמוד תהיה מוכן. היום, יום הפאקינג צ'ס דיי, פלא גוף עליון לכולם. יאללה, התחלנו סט. לטס גו. חברים, איזה יופי, אימון פלא גוף עליון לאייל. היי, רן! ורציתי להראות לכם קטע מגניב שאני עושה עם החזה עוף. זה לא כזה קטע מגניב, 300 גרם חזה עוף. איזה כיף. לא היה לי כוח להכין אורז ולא היה לי כוח להכין בטטה. לכן לקחתי לחם. בטוסטר. אה, זה חם. אוקיי, בואו תראו בבקשה. רוטב חריף. או יא. לובלי, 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 לובלי. זה אחד. קייצ'ופ, סי, יש לנו פה חמוצין וזיתים. אני בוחר בחמוצין. חמוץ, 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 חמוץ. עוד אחד חמוץ. לובלי. וואי, שמתי את זה על השולחן, זה קצת מוזר. אבל ככה אני עושה, אני ילד מתונף. אחד, שתיים, לוחץ אותו, לוחץ אותו טוב טוב, בוגר אותו כהמבורגסה, ולתוך פי. וואו, וואו, וואו. אתה לא יכול לחלוח פה. וואו, שימו לב על דבר יפה הזה. או, אני גאון. אני גאון. אני אוכל? יאללה, יצאנו לחדק. בשעה מאוחרת מאוד. בשעה 22:00. אלה השעות של המוטיביישן, אלה השעות שיש לי זמן, אלה השעות שאני נותן בראש לאתגר המטורף הזה. אני אומר שאני אנצח אותו, לא מעניין אותי, אני אנצח אותו, אני לא משנה מה. הולך לאימון, פלא גוף עליון, צרוף מאוד. בום, לטס גו. הגעתי, אני מתרגש, מתרגש מאוד לחזור לפה שהייתי מתאמן פה קבוע לקראת התחרות שהייתה לי מי שלא יודע לקחתי מקום ראשון בתחרות פיתוח גוף אפשר לראות בוולוגים הקודמים לפני וולוג תחרות, וולוג 10 יוכלו לראות את כל ההכנה שלי לתחרות הזאת וההכנה שלי לתחרות הזאת הייתה אוכל מזוויע ומאוד לא מסביע ואימונים פה בחדר הכושר עם רפאל השותף עכשיו, מה יפה ברפאל? שהוא עכשיו מתכונן לתחרות ואני לא והוא רוצה שאני אבוא איתו לתחרות ולווה אותו בתחרות, והנה הוא שם בתחרות, מתכונן עכשיו לתחרות במאי, אמור להיות סופר חטוב עכשיו, מעניין איך הוא נראה, מעניין, מעניין, מעניין איך הוא נראה, והנה אנחנו כאן, בחדר הכושר, שאני לא מגלה לכם בחיים איפה הוא נמצא, כדי שלא תבואו לקחת אותי, עם השותף הפעיל, שהיה בוולוגים הקודמים, ועכשיו הוא מתכונן לתחרות, ואני מתכונן איתו ביחד, איזה יופי רפאל! נודר. וואי, הריח פה? אין, הריח פה מזכיר לי את הוולוגים הקודמים. איזה כיף, בוא נשינו פה גם. שימו לב לבחור החטוב, איזה כיף, אני שמן. הוא רזה, הוא חטוב עכשיו. אני שמן. אנחנו הולכים ביחד להתכונן לתחרות שלו, ואני אצלם את כל מה שהולך להיות בתחרות שלו, ואותו, ותן לי כיף על זה. גבר, תראה אותך, יא. כולך ורידים. איזה יופי. אתה עוד מעט, עוד מעט נראה את הגיינס. ו...
נתחיל אימון. שימו לב לשריפה, חברים, נשרפתי בקטע רע. אנחנו נשרוד את האימון הזה, יהיה בסדר. פלג גוף עליון, כמו בתוכנית אימונים שהתחלתי אותה בשבוע אחד, מוזמנים שוב לגלול אחורה בבלוגים שלי, ולראות שבוע אחד, עושה אותו שוב מההתחלה. ממש, ממש, ממש נזהר על הברך, כי נפצעתי והפסקתי את התוכנית באמצע. עכשיו אני חוזר אליה, איזה כיף, חוזר אליה, שבוע ראשון. שבוע ראשון אימון פלג גוף עליון, כמו בתוכנית שהייתה רק עם רפאל פה, במקום הכיפי הזה, ונתחיל להזיע, let's go. היידה, בוא נראה אם אחרי זה תוכל להזיז את החזה שלך. הלאה, תן, אני רוצה לראות פה מוות! אתה במאי בתחרות על הבמה, חביבי, ואני מצפה ממך להמון. הרבה עירום יש בוולוג הזה, הרבה עירום. אנחנו באימון פלג גוף עליון, ולפני האתגר, האתגר הגדול שלנו. כמה אתם אומרים שאנחנו נוכל לעשות? וואלה, אין לי מושג. כמה חזרות נעשה, אה? אני אומר 75. אני חייב להגיע ל-100. אני אומר 100. סיימנו אימון, חברים, זהה, ניכרת. ורפאל נכנס עכשיו לאתגר המטורף שלנו אחרי אימון פלג גוף עליון. כמה פעמים אמרתי פלג גוף עליון בוולוג הזה? 1,000 פעמים. מוטרק, כמו שאתם יכולים לראות פה, 20 קילו של מוט. כמה שיותר חזרות עד כשל, עד כשל, הנה על העולם. מי עושה יותר? אני אור רפאל, בום, נרשום בתגובות לפני שאתם רואים את זה, אל תראו במים. מכשיר עובד, מכשיר תקין, תגביר את המוזיקה, ולטס גו, אכול מניוקי, אם אתה מנצח אותי אתה מת. יאללה, מקסימום חזרות, רפאל! כמה שיש. סע. אימאלה, איזה רחב הוא תופס. יאללה, סע. קאונטר, 1, 2, סע. עשרים ושמונה, תן לי עוד 2! היידה, 130! או שיט! מעניין, שורף, כיף, מדהים, 130 חזרות. בוא נתחיל, אימאלה! הלאה. יש שניות למחר, הופה, הופה, הופה. בוא נראה אם שוני יעקוף אותי. אני 130! יפה, אך אני אפילו לא יכול לכווץ. וואי, וואי, כואב. נשבע נראה לי אם אני הייתי מתחיל, ואז אתה היית עושה, היית עוקף אותי. אתגר כיף, היה כיף, היה כיף מאוד. חזק טיפה מתאושש לו. וזה הזמן! לפוזינג. מי שלא יודע מה זה פוזינג, פוזינג זה פשוט להסתכל על עצמך, מציג את השרירים שלך הכי יפה שיש, הכי טוב שיש, וזה לא עכשיו, איזה פוזאיסט, הוא מול המראה, עושה שרירים. לא, זה מקצוע בפני עצמו, חברים. בודי בילדינג זה מקצוע, בגלל זה אנשים לא אוהבים אותנו. אנחנו כל הזמן באים מול המראה ועושים ככה. למה אנחנו עושים ככה? כדי להראות את השריר בצורה הכי טובה שיש. יש אימונים, יש תזונה, וגם פוזינג. ויש פוזינג, חברים. זה מקצוע בפני עצמו. איזה כיף. למדנו שיעור בבודי בילדינג, זה הזמן שרפאל יעשה את הפוזינג שלו, אחרי שהחזה שלו יתפוצץ מדם, ואיזה יופי של חזה, שימו לב. אוף, אוף, אוף. בואו ניתן לי את הסשן היפה של רפאל, ללמד אתכם מה זה פוזינג קצת, ונראה איך הוא עושה. יאללה, דבר אולי. טוב, חברים, זה הזמן לעירום. פה הולך להיות עירום קצת. אין מה לעשות, בודי בילדינג כולל עירום. יאללה, תוריד לנו את המכנס, תוריד לנו. מה, להוריד נכנס שעתיים? יאללה, סע, אתה תהיה ככה על במה מול אלפי אנשים. הלאה. סבב פרופורציות, קלאסיק פיזיק. של סשן היה פה, זה הזמן ללכת הביתה, חברים. כל מי שלא עשה סאב, תעשו כבר! Grrrr.